שלום ילדים, מה שלומכם? איך הקיץ? אתם נהנים? חם, אבל נעים. הולכים לבריכה והולכים לים, וכמה כיף בקיץ, אפילו שחם. I'm sure you're all enjoying the summer time. והיום אני קוראת לכם סיפור יפה בשם דירה להשכיר, an apartment for rent, ומי כתבה אותו? לאה גולדברג. סופרת ישראלית מפורסמת. She's an Israeli author, very famous one. The story is about animals who live in an apartment building. It's 5 levels, and the 5th floor, there was a mouse that left, and they're trying to look for somebody to rent the place. And you will see each animal that comes to rent the place, loves the place, but doesn't like the neighbors. And then everybody feels embarrassed, and then they leave. But the last animal that will come in, and you will see who it is in the end of the story, doesn't like so much the apartment, but likes the neighbors very much, and decides to stay. Let's see who this is. בבקשה, להקשיב. בעמק יפה בין כרמים ושדות עומד מגדל בין 5 קומות. ומי גר במגדל? בקומה ראשונה תרנגולת שמנה. כל היום בביתה על משכבה מתהפכת, היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת. בקומה שנייה גרה קוקיה. כל היום מהלכת עושה ביקורים, כי בניה גרים בבתים אחרים. בקומה שלישית חתולה קושית. נקייה, מגונדרת, על צוואר יש לה סרט. בקומה רביעית גרה סנאית. בשמחה ונחת אגוזים מפצחת. ובקומה חמישית גר מר עכבר. אך לפני שבוע ארז חפציו ונסע, איש איננו יודע לאן ומדוע. כתבו דרי המגדל שלט, תקעו מסמר על הדלת וקבעו שלט בקיר, דירה להשכיר. An apartment for rent. והנה בשבילים, בדרכים, בכבישים, אל הבית באים דיירים חדשים. ראשונה באה נמלה. First came the ant. לקומה חמישית עולה. קורא את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים. The neighbors come from all over the place. עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך? נעים. הנאי המטבח בעינייך? נאה. הנאי המסדרון בעינייך? נאה. אם כן, שבי איתנו הנמלה. לא, לא אשב. למה? אומרת הנמלה. השכנים אינם טובים בעיניי. איך אגור אני, הנמלה, בבית אחד עם תרנגולת עצלה? כל היום על משכבה מתהפכת, מרוב שומן קשה לה ללכת. נלווה התרנגולת. והנמלה הלכה לה. Well, as you see, the ant offended the hen because she said that she's very fat and she's very lazy. That's very offensive. לא נעים. הלכה הנמלה בארנבת. ארנבת בני. חיש מהר, עולה לקומה האחרונה, קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים. Everybody's coming to greet the bunny. עומדים סביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך? נעים. הנאי המטבח בעינייך? נאה. הנאה המסדרון בעינייך? נאה. אם כן, שבי איתנו, הארנבת. לא, לא אשב. למה?
Khala. So the bunny offended the cuckoo bird. The bunny said, I have 20 bunnies and I really take care of them, but the cuckoo bird doesn't care about her children, and therefore I'm not staying here. I don't live with them. Well, let's see. Mi achshav ba? Halcha arnevet ba chazir. A pig. קרא את השלט, דירה להשכיר. ואחרי שקרא את השלט, התגלגל ועלה ופתח את הדלת. עומד ומביט בעיניו הקטנות, בקטלים, בתקרה ובחלונות. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. הנאה הדירה בעיניך? מה? הנאה המטבח בעיניך? נאה המטבח, אף כי איננו מלוכלך. הנאה המסדרון בעיניך? נאה. אם כן, שב איתנו. לא, לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב אני, חזיר, לבן בין לבנים, מימי בראשית, בכפיפה אחת עם חתולה כושית. לא נאה לי ולא יאה לי. קראו השכנים, לק, לק, לק חזיר, גם לנו לא נאה ולא יאה. So basically what he said was very, very offensive. He said, how could me, the pig that is so white, live with a black cat? That was terrible. הלך לו החזיר ובא זמיר. זמיר זה ציפור ששרה מאוד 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 יפה. שר הזמיר בכל רינה. עולה הזמיר לקומה אחרונה, קורא את השלט, פותח את הדלת, מסתכל בדירה, בקטלים, בתקרה, באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. הנאים החדרים בעיניך? נאים. הנאי המטבח בעיניך? נאים. הנאי המסדרון בעיניך? נאים. אם כן, שב איתנו. לא, לא אשב. השכנים אינם טובים בעיניי. כי איך אשב בשלווה ובנחת? וסנאית כל היום מגוזים מפצחת. עולה כל פיצוחם עד לב השמיים, היום ונורא. מחריש אוזניים ואוזניי רגילות לקולות אחרים, רק לשירים ולמזמורים. נעלבה הסנאית וזמיר הלך לו. Well, the bird said, I like the apartment very much, but I cannot live with a squirrel that is all the day long cracking the nuts. It's terrible for my sensitive ears, for my beautiful voice. I simply cannot do that. I'm sorry. And he left. הלך הזמיר ובאה יונה. חיש קל עלתה לקומה אחרונה, קורא את השלט, פותחת את הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים אליה כל השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים, הנאים החדרים בעינייך? החדרים צרים. The rooms are a little bit narrow. הנאי המטבח בעינייך? Do you like the kitchen? נאי המטבח, אך אינו מרווח. It's nice, but it is a little bit not spacious. הנאי המסדרון בעינייך? Like the hole? מרובה בו הצל, המסדרון אפל. It's a bit dark. ובכן, לא תשבי איתנו? You're not gonna live with us? אשב ואשב בחפץ לב, כי השכנים טובים בעיניי. Yes, I will rent the apartment and live here because you, the neighbors, are so amazing. כן, אשב ואשב בחפץ לב, כי השכנים טובים בעיניי.
שכרה יונה את הדירה. יום יום הומה היא בחדרה, וכך בעמק יפה, בין קרמים ושדות, עומד מגדל בין 5 קומות. ובמגדל גרים עד היום שכנים טובים, חיי שלום. הסוף. שיהיה קיץ נעים לכולם. תנו, מתגעגעת אליכם. I miss you. I'll see you בעזרת השם next year.